אתה, אל תעברו, אל תעברו. חכו שנייה, שנייה. טיק טוק זה סך הכל דקה. אם הגעתם לכאן, רציתי להגיד לכם משהו שאולי אתם שכחתם, אולי אתם לא יודעים בכלל. אתם יודעים שיש לכם אבא גדול בשמיים שאוהב אתכם, מתגעגע אליכם. רוצה את התפילה שלכם, רוצה את המצוות שלכם, רוצה את התורה שלכם, רוצה את הקשר אליו. דיברתם איתו לאחרונה, פניתם אליו. כשאנשים אומרים אני לא רואה אותו, אז הוא לא קיים. הלו, תעביר שאתה נושם, אתה רואה? אתה מרגיש, אתה רוצה להרגיש גם את אלוקים, תתחבר, תעשה מה שהוא אומר. כל מי שיקבל על עצמו איזה קבלה, יכתוב אותה כאן למטה בתגובות. כאן בטיק טוק למטה, תכתבו את זה בתגובות. בעזרת השם, יעבירו אליי את השימות, נברך כל אחד ואחד, ויחד כולנו עם ישראל, נראה לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו אוהבים. שבת, תפילין, צניעות, טהרה, קדושה, כשרות, לא משנה. תתחילו להפגיז, תפציצו, תראו לאלוקים כמה אתם אוהבים אותו. חכה לכם.